טוב, יש סיפור שאנחנו קוראים אותו בראש השנה. ההפטרה של יום ראשון של ראש השנה, זה הסיפור של הלידה, בעצם הפקידה של חנה ואחר כך הלידה של שמואל. בסיפור עם חנה צריך להבין למה חז"ל קבעו את הסיפור של חנה, דווקא לקרוא את הסיפור של חנה בראש השנה, ויתרה מכך לא רק בראש השנה, אלא הדבר האחרון שמזכירים לפני תקיעת שופר, זה את הסיפור של חנה. מה כל כך מיוחד בסיפור של חנה? אז אם נאמר בגלל שהקדוש ברוך הוא ברך אותה ופקד אותה בילדים, דבר נפלא, אבל יש בילד, אחר כך נולדו לה עוד. אבל אם ככה, אז יש לנו עוד כמה סיפורים בתנ"ך, רחל, שרה, רבקה, חנה, יש לנו כמה וכמה. אז צריך להבין מה מיוחד בסיפור. אבל אולי הסיפור של חנה הוא סיפור שמייצג משהו מאוד מאוד מיוחד. חנה, כולנו יודעים, נשואה לאלקנה. לאלקנה יש לא אישה אחת אלא שתיים. אחת פנינה מבורכת בהרבה מאוד בנים ובנות, וחנה לא זוכה. והיא מאוד מאוד שבורה, הם יושבים שם לאכול סעודת חג, ובאמצע הסעודה היא כבר לא יכולה יותר להתאפק. היא הולכת למשכן, היא שופכת את הלב שלה, והיא בוכה ובוכה ובוכה. היא אומרת, ריבונו של עולם, אם רעות תראה בעוני אמתך. אם אתה תראה ותענה לתפילות שלי, אני מבטיחה שהבן שיוולד, ייוולד ונתתב להשם כל ימי חייו, ומורה לא יעלה על ראשו, הוא יהיה נזיר ואני אקדיש אותו לתמיד. ואז, והיה כי הרבתה להתפלל, רק לפני השם, ואלי שומר את פיה, וחנה מדברת על ליבה, רק שפתיה נעות וקולה לא יישמע. קיצור, והחשביה אלי לשיכורה. עכשיו, האמת היא שאם אתה מסתכל על הסיפור מבחינה אובייקטיבית, הוא רואה אותה יושבת, אוכלת עם כולם, והם אוכלים ושותים. כן? אוכלים, שותים יין. פתאום הוא רואה אישה, שמי שמגיע עם איזה מסע ככה נפשי, לבבי, הכתפיים שלו יש הרבה מסע, אז הוא רואה אותה ככה, הולכת ככה עם הליכה כבדה כזאת. מגיעה למשכן, מתחילה לדבר על עצמה, בוכה, הבחור בטוח, אחד לאחד שמה, שבאמת היא שיקורה. אומר לה, אחותינו, זה לא מתאים. להיכנס שיקורה למשכן. מה היא עונה לו? היא אומרת לו, תקשיב, נראה לי שטעית. לא אדוני, אישה קשת רוח אנוכי. ויין ושיכר לא שתיתי. והאשפוך את נפשי לפני השם. והוא מאוד מאוד מתנצל על זה, ואחר כך הוא אומר לה, היא ממשיכה, אומרת, אל תיתן את המתך לפני בת בליעל, כי מרוב שיחי וכעסות דיברתי עדנה. ויען אלי ויאמר לכי לשלום. ואלוקי ישראל ייתן את שאלתך אשר שאלת מאמו. והגמרא אומרת, מכאן אנחנו לומדים שהאדם שיקור אסור להתפלל, מכאן רואים שהאדם שראה בחברו משהו לא בסדר צריך להעיר לו בצורה מנומסת, ומכאן רואים שאם הוא הבין שהוא עשה טעות, לא רק שיתנצל אלא גם ייתן את הברכה כמו שאלי נוטל. אבל באמת השאלה הנשאלת, מה הרעיון הזה שהיא שיקורה? אז המדרש אומר דבר מדהים, שאלי כשהוא לא ידע מה קורה, הוא היה מסתכל על האורים ותומים, על החושן, היה שם כל מיני אותיות שהיו מהירות לפי השאלה. החוכמה הייתה צריך לדעת איך לקרוא את האותיות הנכונות. עכשיו, מה הוא קרא? הוא קרא חף, שין, ריש, ה', כשרה. אבל בגלל שהמבט שלו, הגישה שלו, הוא רואה מישהו, כמו שאמרתי, הוא כבר, מה שנקרא, הוא כבר החליט. הוא רואה מישהו, כמו שאמרנו, מגיע בדרך שלה, מדברת אל עצמה, בוכה, אז הוא בטוח שהאותיות כף, שין, ריש, ה' זה שיקורה. שיקורה, הוא קרא את האותיות לא בסדר נכון. באמת האותיות היו צריכות להיות כשרה, אישה כשרה. כמו שזה הופיע. או כשרה. היא כמו שרה אימנו, שגם היא הרבה שנים לילדים, בכתה, התפללה, וזכתה בילדים. הוא קרא את הדבר שיקורה. אז זה לפי המדרש. אבל אולי אפשר בעומק להבין דבר שהוא לא סתם אומר שהיא שיקורה. יש פה איזה עומק מדהים, שהעומק הזה גם מסביר למה כמו שהתחלנו ואמרנו, כשחכמנו זיכרונם לברכה, אמרו לנו שזה הפרק שצריך לקרוא כהכנה לתקיעת שופר, אולי יש בזה עומק הרבה יותר עמוק. מה העומק? העומק הוא כדלהלן. מה עניינו של אדם שיקור? אדם שיקור נראה כמונו, לפעמים פחות או יותר מדבר כמונו, אבל השיקור אין לו גבולות. מה הכוונה? הוא מדבר,
אבל הוא לא מדבר לעניין. הוא רוקד, אבל לא רוקד לעניין. מתלבש, כלומר, יש לו בעיה של גבולות. הוא לא יודע בין אסור למותר, בין עכשיו לבין אחר כך. זה שיקור. אחד הדרכים הכי טובות לגרום לשיקור יותר לא להשתכר, זה לצלם אותו בזמן שהוא שיקור, ולהראות לו את זה כשהוא לא שיקור. למה? כי עובדה הוא מאוד מתבייש, כי כשהוא רגיל, שהוא פיקח, הוא לא מתנהג ככה. פתאום כשהוא פיקח, הוא רואה איך הוא מתנהג, הוא אומר, אולי זה יסגרום לו, יש כאלה שגם זה לא עוזר. אבל אתה יודע, זה לא נעים לראות את עצמך שיקור, כשאתה לא שיקור. אבל למה הם ככה בפורים? זה קדושה גדולה להשתכר. אין בעיה, יש פעמים. אני אגיד לך וורט חזק מאוד על פורים ככה, מעניין לעניין שבאותו עניין. ואחר כך זה גם מתקשר לזה. בכל חג אנחנו מוותרים על משהו משלנו. בפסח אנחנו מוותרים על האוכל שלנו. בשבועות אנחנו מוותרים על השינה שלנו. בסוכות אנחנו מוותרים על הבית שלנו. ועל הנוחות שלנו, על הבית שלנו. ובפורים אנחנו מוותרים על הדעת שלנו, לכבודו יתברך. ויש לומר שלוותר על הדעת, זה אולי אפילו יותר גדול מכל דבר. אבל שימו לב שפורים בסוף זה רק יום אחד בשנה. לא, זה בסדר, זה עבודה טובה שהיא מתאימה ליום אחד בשנה. זה לא סדר העבודה רגיל להגיע מסלול 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע. יש לומר שלא זה בדיוק כוונת המשורר וכוונת המחוקק. אממה, להגיע שיקור זה לאבד את הגבולות. מסתכל עליה אלי ואומר לה, תשמעי גברת, אני רואה שאת מתפללת ובוכה, אבל נראה לי שאת שיקורה. מה הכוונה שיקורה? שימו לב מתי הוא אומר שהיא שיקורה. הוא אומר שהיא שיקורה אחרי הבקשה שלה. כלומר, הוא שומע מה היא מבקשת, ואומר הגברת, שימו לב, זה לפי הפסוקים, אתה ממש רואה את זה. חנה מדברת על ליבה, כן, ורק שפתיה נאות וקולה להישבע, אבל לפני כן היא מתפללת והייתה קרבתה להתפלל לפני השם, ואלי שומר את פיה, כלומר, אלי שומע מה היא מדברת. הוא שומע מה היא מדברת ואומר לה, גברת, נראה לי שאת שיקורה, איבדת את הגבולות שלך. מה פירוש איבדת את הגבולות? הוא לא האמין שדבר כזה יקרה. אז אולי הוא לא האמין, אבל יש פה דבר מדהים. הגמרא אומרת במסכת נידה, שלפני שתינוק נוצר, מגיע אותה טיפה לפני המלאך. הפוטנציאל של היצירה. ואומר אותו מלאך לפני הקדוש ברוך הוא, התינוק הזה מה יהיה איתו? הוא יהיה גבוה, נמוך, שמן, רזה, לבן, שחור, עשיר, עני. יש דבר אחד, אומרת הגמרא, שהוא לא שואל. מה הוא לא שואל? האם הוא יהיה צדיק או יהיה רשע? כי צדיק או רשע, הדרך התנהגות של בן אדם, זה תלוי רק בבן אדם עצמו. לא לוקחים ממנו את זכות הבחירה. גבוה, שמן, רזה, לבן, שחור, אין בעיה. אבל האם הוא יהיה צדיק ורשע, אומרת הגמרא, והצדיק ורשע לא כאמרינן. למה לא כאמרינן? כי זה בחירה של הבן אדם עצמו לפי ההתנהגות. חכם וטיפש. חכם טיפש, לא. חכם טיפש כן נאמר, אבל צדיק ורשע לא נאמר. אפשר להיות טיפש ועדיין לעשות תשובה. זה גם נכון, אבל שימו לב דבר מדהים. שימו לב דבר מדהים ביותר. הדבר המדהים ביותר זה שמה חנה מבקשת? ונתת לאמתך זרע אנשים. מה זה זרע אנשים? שיטה אחת אומרת אנשים, שיהיה כמו כל האנשים. אבל הגמרא אומרת שתי שיטות אחרות. אחד אומר שיהיה שקול כמו שני אנשים, שנאמר בפסוק, משה ואהרון בכהניו, ושמואל בקוראי שמו. היא אומרת, היא לא מסתפקת רק במשה רבנו, גם שיהיה גם אהרון הכהן. היא רוצה ילד, לא סתם ילד, היא רוצה ילד שיהיה כמו משה ואהרון ביחד. זה שיטה אחת. זה לא מספר אחד, זה 2 במחיר 1, זה משהו, או 1 במחיר של 2. זה דבר ראשון, כבר היא לא סתם מבקשת ילד. היא מבקשת ילד שיהיה שקול כשני אנשים. שיטה שנייה אומרת שמדובר על אחד שהולך למשוח שני מלכים למלך. כלומר, יודעים ששמואל הנביא הוא זכה למשוח גם את שאול וגם את דוד. זרע האנשים זה אחד שהולך ליצור אנשים, ליצור מלכים. היא לא מסתפק במועט. אומר לה אלי, תקשיבי גברת, נראה לי שהתבלבלת פה. נראה לי שאת מבלבלת לגמרי. לבקש ילד לגיטימי כמו שרה אימנו, הכל בסדר אימנו. אבל היא לא סתם מבקשת ילד. איזה ילד היא מבקשת? היא מבקשת, יש לה דרישות. משה ואהרון, שאול ודוד. אבל היא ויתרה על נכדים. רק שנייה, רגע, דקה נגיע לזה. אבל יש פה דבר מדהים. היא לא ויתרה על נכדים, כי לשמואל היה ילדים. נזיר... היא אמרה. רגע, נזיר זה מישהו אצלנו שהוא לא שותה יין והוא לא מסתפר, אבל עובדה שלשמואל, פרק ח', אנחנו נראה פרק ז', פרק ח' בספר שמואל, יש לו ילדים, אומנם לא בדיוק הולכים בדרכיו, אבל יש לו בנים, אי אפשר להגיד שאין לו בנים, יש לו בנים. אבל שימו לדבר מדהים, מה היא עונה לו? היא אומרת לו, תקשיב, מה שאתה מדבר זה דבר נהדר. אתה באמת כל הכבוד, לפי הדרך הרגילה, אתה צודק,
לפי הדרך הרגילה, סדר העולם, שאתה יכול לבחור אם הוא יהיה לבן, שחור, גבוה, זה נכון. אבל אני, ואשפוך את נפשי לפני השם. אני בא לפה עם אפס אגו. ואני אפילו על הבן הזה מוכנה לוותר, שיהיה כל ימי חייו משרת בבית אלוקים. כלומר, אני לא רוצה את זה בשביל האינטרס שלי, בשביל הכבוד שלי, בשביל היוקרה שלי. אני רוצה את זה רק לכבודו יתברך. וכשבן אדם מגיע לפני הקדוש ברוך הוא, ואשפוך את נפשי לפני השם, אישה קשת רוח אנוכי, ויין ושחר לא שתיתי, אני לא מגיע כשיכורה. אני מגיע ואשפוך את נפשי לפני השם, אני מגיע בביטול גמור לפני הקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא כבר לא מתייחס אליי בדרך הרגילה, הוא מתייחס אליי בדרך הבלתי מוגבלת. אז אני יכולה גם לדרוש שני צדיקים, ואתה יודע מה? ובאמת יהיה. וכשאלי רואה את המסירות נפש שלה, שהיא מוכנה את הכל לתת, הוא אומר, את יודעת מה? והשם ייתן את שלתך. הקדוש ברוך הוא ייתן את שלתך, אני רואה שאת מגיעה מכזה מקום, הכל יהיה בסדר. הסבר אחר על אותו עניין של שיקורה, אומר לה אלי, תשמעי גברת, את לא יכולה לבקש בקשות פרטיות בבית המקדש. בית המקדש זה מקום ציבורי, זה לא מקום שאתה בא לבקש על ילדים. אתה בא לבקש שיהיה שלום בעולם, שיהיה פרנסה לכולם, ואז היא אומרת לו אותו דבר, חביבי, הבקשה שלי זה לא בקשה פרטית. הבקשה שלי זה בקשה לכלל ישראל. אני רוצה שיהיה פה מישהו שימשוך מלך, מישהו שיוביל את עם ישראל. אני אישה כשרה, ואשפוך את נפשי לפני השם. מגלים פה דבר מדהים. מגלים פה שכשחז"ל קבעו לקרוא את הפרק הזה כהכנה לתקיעת שופר, זה לא סתם. תקיעת שופר זה הקול הכי לא מורכב. זה בכי. קול בכי. הגמרא אומרת שהקול של התרועה זה כמו יללה, זה כמו יבבה, זה כמו בכי של תינוק. כי כשבן אדם מגיע ומתחיל לבקש כל מיני דברים מורכבים, אפשר לענות לו, אפשר להתווכח איתו. אבל כשתינוק מתחיל לבכות והוא זועק לאבא שלו, והוא זועק לאמא שלו והוא רוצה משהו, אז במקום הזה מה? הלב כבר נמס. כתוב, לב נשבר ונדכה, אלוקים לא תבזה. ולכן דווקא בא הפרק הזה שקוראים לפני תקיעת שופר, רגע אחד, לפני שאנחנו הולכים לתקוע בשופר, ולשפוך את הלב שלנו לפני הקדוש ברוך הוא, ולהגיד לקדוש ברוך הוא, עזוב כרגע דברים מורכבים, עזוב אינטרסים, זה הכל לכבודך יתברך. אתה חושב שאני מבקש פרנסה זה משהו פרטי? אני מבטיח שאתה תיתן לי פרנסה ואני אשתמש בכסף הזה לכבודך יתברך, זה כבר לא בקשה פרטית. אם אתה אומר אני רוצה שיהיה לי בריאות, אבל הבריאות תהיה שיהיה לי כוח לעבוד אותך ולהגיע לבית כנסת ולהתפלל ללמוד תורה, זה כבר לא בקשה פרטית, זה בקשה כללית. ולכן כשיהודי מגיע ואומר ריבונו של עולם, עשה למענך אם לא למעננו. כל מה שאני מבקש זה אומנם בקשות אישיות, אבל זה בקשות אישיות שיהיה לכבודך. אז מגיע ריבונו של עולם ואומר, במצב כזה, ודאי שהכל יהיה, שהכל יתגשם והכל יתממש. ולכן לב נשבר ונדכה כמו אצל חנה, אלוקים לא תבזה. אין לנו שום דרך שהקדוש ברוך הוא אומר לא, אלא וישפוך נפשי לפני השם. הקדוש ברוך הוא, בעזרת השם, אנחנו נבוא בלב שלם, נבוא בביטול מוחלט לפני הקדוש ברוך הוא, נבוא אליו בבחינה של אבינו מלכנו. נכון, הוא גם מלך, אבל בראש ובראשונה מה הוא? אבינו. כשאתה בוכה לאבא, אבא לא יכול להגיד לא. הלב נמס, הלב נותן לו מה שהוא רוצה. אנחנו נבוא לקדוש ברוך הוא בתור אבא שבשמיים, בתור אבא רחום, בתור אבא אוהב, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא יכתוב ויחתום את כולנו לחיים טובים וארוכים, אמן ואמן.